שנים. לא אומר הוא, לא שמעתי אותו, אבל בעיקרון. אם זה טוב או רע, אנחנו לא יודעים. יכול להיות שהוא צודק. יכול להיות שהוא צודק 100%. אבל למה לא הצגת את... אבל זה שלא הצגת את הצד השני, זה מעיד על זה שבתוכך העדפת להזדהות עם צד אחד, כי אותו רצית יותר. יש לי שאלה. בהנחה, והוא בכלל לא כותב את הנאומים שלו, נתניהו, וכותבים עבורו את הנאומים. מה זה מעיד עליו גם? זה מעיד עליו שהוא מסכים עם הנאום. א', כל הוא חייב להסכים עם הנאום, הוא קורא אותו לפני כן. ב', כל הוא בוחר על זה שכותב לו את הנאום. בכל מקרה. וג', כל הוא גם מסכימים ביחד מה ייכתב בנאום. רק את הניסוח הם בסוף מחליטים. עכשיו תעצרו פה. היא שאלה שאלה מעניינת, ואני נתתי לה תשובה. בוא נראה איך זה קשור לכל בן אדם ובן אדם. היא שאלה שאלה. מה זה אומר על נתניהו, אם לא הוא זה שכותב לעצמו את הנאומים, אלא מישהו אחר? מה את ניסית לומר שזה אומר? מה זה יכול לומר? בוא נשאל שאלה. אז בעצם. תסתכלו. לא יצויר שראש הממשלה לא היה כותב את הנאומים שלו, אלא מישהו אחר כותב אותם. רגע, שנייה, שנייה. זה מייצג משהו אחד, אבל אני אמרתי לה, לא. הוא גם מסכים איתם, גם בחר אותם, וגם עשו לפני כן גיבוש דעה לפני שזה נכתב. לא מספיק אותנטי אולי. לא, שנייה, שנייה. מה זה משקף? בוא נלך קודם כל בגשמיות. אם ראש הממשלה היה... היה קורא את מה שכותבים לו. מה זה אומר לדעתך? מה זה אומר? מה סתימות מה שקוראים שכותבים? את העלית שאלה. את אמרת, מה זה אומר ראש הממשלה? מה שאלת? בהנחה וכותבים עבורו את הנאומים. אז מה זה אומר בעיניי? מה זה אומר לך? אז מה זה אומר עליו, עלייך, על המדינה? לא, אני סתם העליתי את זה. מבחינתי אני מאוד מזדהה עם מה שאמר. לא, אבל בהנחה שהיו כותבים לו את הנאומים, אז? אז שאומר לו אחרי? כי יש פה אוקיי. רגע, שנייה, שנייה, רגע, ואז מה זה אומר? ואז מה זה אומר לך? שיש מצב שאני יודע שבאמת השחור... רגע, שנייה, שנייה, חכה. לא הבנתי, מה זה אומר? אם מישהו כותב לו את הנאומים, אז? אם מישהו אחר כותב לו את הנאומים... כן. אז הוא בעצם לא... זה בעצם עמדה של משהו אחר, ולא... ואז, רגע, שנייה, ואז... זה לא יכול להיות שבוע. רגע, וכי, בואי מה היא רצה להיות, ואז... אז מה זה אומר? אז מה באת לומר בזה? את העלית פה שאלה, מה זה אומר? רגע, מה אמרת בעצם? את שאלת שאלה? למה שאלת אותה? מה היא אומרת? מה משמעות השאלה? מה משמעות ההתבוננות הזאת? לא יצויר שהיינו באמת מגלים, נכון, את צודקת, אף... הוא לא מחליט, מישהו כותב את הנאום, אז מה? אז מה זה אומר? מסיר מעליו, איזה סוג של אחריות. ורגע, ואז מה זה... הבנתי, ואז את אומרת, ואז מה זה אומר? שאנחנו לא יכולים להפיל עליו את התיק על זה שהוא אמר? כן. הבנתי, אני הבנתי, עכשיו רק הבנתי מה אמרת. זאת אומרת, אנחנו קודם אמרנו שאם ראש הממשלה באמת היה רוצה שלום, אז למה הוא לא הזכיר את שני הצדדים? אז היא אומרת, רגע, אולי מישהו בכלל כתב לו את הנאום, נכון? תעצור, רגע, תעצור שנייה. מה נזכיר שני הצדדים? תעצרו. אנחנו קודם דיברנו שני צדדים איך להסתכל על האיחוד של החמאס והפתח. אז אמרנו ששימון פרס אמר, אני בעד שתתאחדו, אבל לטוב ולא לרע, וראש הממשלה רק אמר שזה רע. אז כאילו יש שם את ראש הממשלה, אמרנו, הנה, אתה רואה? זו הוכחה שראש הממשלה לא באמת רצה שלום. אז היא אומרת, רגע. אולי הוא כן רוצה שלום, אבל זה לא הוא. זה מי שכתב לו את הנאום, מה אתה רוצה ממנו? אין לו בחירה. אוקיי, ואז אמרנו, לא, יש לו. מה זה משקף? אתה לא יכול לדעת אם הוא באמת. רגע, תסתכלו שנייה. תסתכלו, בואו תראו את המבנה. יש ראש ממשלה, ראש ממשלה. פה כאילו העברנו עליו ביקורת המרחאות, או נקטנו עמדה לגביו, שהוא לא בהכרח רוצה שלום, כי אם הוא רוצה שלום, הוא בנאום שלו אומר, תראה, זו הזדמנות לשלום והזדמנות לצרה. אבל הוא לא אמר את זה. זאת אומרת, אנחנו כאילו נקטנו עמדה לגביו. שחור. לא דווקא שחור, מבחינתי לבן, לא אכפת לי. אבל נקטנו עמדה. והיא ניסתה להסיר אחריות ממנו על ידי שהיא אומרת שמישהו אחר כתב לו את הנאום. מה האנלוגיה? שאני אומר, הוא, אתה יודע, הוא לא רוצה להיות בה, הוא לא רוצה להבין את המציאות. איך אני יודע? כי הוא עושה ככה וככה. אז בא מישהו מהצד אומר, רגע, אבל אולי אין לו בחירה, אולי מישהו הכריח אותו. מה אתה רוצה ממנו? אין לו בחירה, זה מישהו קדם לדנאום, זה מישהו החליט לו מה לעשות, מה אתה רוצה ממנו? אז מה אני עשיתי? החזרתי את האחרות אליו ואמרתי, כן, מישהו קדם לו את הנאום, אבל הוא בחר את זה שקדם לו את הנאום, שזה במילים אחרות, הוא אלוהים שרצה, הוא השתתף איתו, הוא קרא את הנאום לפני, הוא הסכים עם זה לפני.
הבנתם? אפילו הקטע הזה שהיה פה, היא ניסתה להגן על מישהו באמצעות הסרת אחריות ממנו. ואז החזרנו עליו את האחריות כי הוא שותף למהלך שלפני. הוא חלק מהסיבה. היא ניסתה לומר, ראש הממשלה הוא לא המסובב של מה שהוא אמר. המסובב זה זה שכתב לו את הנאום. אני אמרתי, לא, הוא המסובב של המסובב. הוא בחר אותו, הוא שתף איתו. הוא המסובב של מה שהוא אמר בסוף. זאת אומרת, בן אדם עושה משהו, אומרים לו, אתה אשם. אומר, לא, אני לא אשם, אני לא המסובב של זה, זה מישהו אחר דחף אותי לעשות. זאת אומרת, דחף אותך לעשות, אבל אתה שיתף לי את הפעולה. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, על כל תהליך, על כל מבנה חשיבתי, עכשיו, כי מישהו היה אומר לה, נכון, נכון, את צודקת, זה לא הוא אשם או זה, אז אותו בן אדם בדיוק, וגם כן אומר, כן, כן, זה לא אני אשם, זה המציאות דחפה אותי, בדרך אגב, זה לא בהכרח רע. כי זה יכול להוביל אותה מסקנה. כי אם המציאות אחראית לכל מה שאני עושה, אז גם אז אני צדיק גמור. מכל הצדדים בסוף זה מוביל לאותו נקודה. כאילו אם בן אדם מסיר מעצמו תחרות לגמרי, וכאילו אם נלך עם הקו חשיבה שאומר, תראה, כל זה הממשלה אתה לא יכול להביע, להביע לגביו עמדה, כי מישהו כתב לו את הנאום. אז לפי קו החשיבה הזה, יכול להיות שבכלל הוא לא אחראי לשום דבר, בכלל מישהו אומר לו מה לעשות. ואז בכלל אנחנו לא יכולים להעביר לו שום ביקורת. שום דבר עלינו לגביו, אין לנו בכלל שום משמעות, וריבנו את המשמעות של ראש הממשלה. אבל אז יש ראש הממשלה אחר, זה שמניע אותו. עכשיו, אותו דבר לגבי הבן אדם, זה לא בהכרח רק, כי אם הבן אדם אומר, אני, אתה אשם. לא, אני לא אשם, זה אלוהים גרם לי לעשות. סבבה, אבל אם אתה תיקח את זה עד הסוף שאלוהים גרם לך לעשות, אז אתה בסוף בכל מקרה תגיע לאותה נקודה שאתה אלוהים. זה כמו מחויב ואפשרי, המציאות. אני רוצה, שנייה, אני רוצה שתבינו משהו. המסר של מה שאנחנו מדברים פה, הוא לא מה שאנחנו מדברים פה. זה לא באמת משנה אם יש ארבע היבטים להסתכל על החמאס או שלושה, זה לא משנה. המסר הכללי ממה שאנחנו מדברים פה, זה שבכל דבר בעולם יש שכל. יש בזה שכל ואתה יכול ללמוד מזה משהו אם תפעיל את המוח שלך. אם אתה תבין את הדברים האלה, תתבונן בהם, אתה תגיע לתובנות לעצמך. זה המסר שאמור לעבור מהדו-שיח שלנו פה. אנחנו נעשה הפסקה.